הכל כמו לשם, בריכה, הכל. גם יש לנו בר פה. איזה בריכה שמגדולה יש? נכון. זה חשוב שיש בר פה. הכי טוב פה, באמת. יש לנו גם כן בר בתיק שם. יש פה דרקונים. Да, каждый такой стульчик, блин, 3 евро. Юро. ראיתי שם שיזוף מלא. גם אנחנו נהיה שם. בואו נשב 4 אתם. תעשי סלטה אחורה! תעשו סלטה אחורה! אני עושה מצב כזה, חבל על הזמן. תגיד לה שיוריד את הקטנה קצת, מה זה, לא מגיע... בוא'נה, אנחנו עושים צ'אנץ' עוד מעט, אי אפשר ככה רק. אתה מצלם אותנו! На, отталкивайся, ладно. תעשו סלטה! תעשו ככה, סלטה אחורה! Давай!
стоит. Вот супер. А я попу. Помните, как висел Максяк? Я сейчас отменяю. Она говорит, момент, блин. Дима, ты хочешь тоже? Не, говорите, что плохо было, не? Вам не понравилось, я вижу. Там надо намного лучше. And then me and... Когда не выйдут. Две коровы. Этих двух путиков. Поставьте руку. Это тебя. Yeah, go up with them. Oh, we can go on that. Oh, yeah. Oh, yeah, you two do one. Это я. Я упал на труп. Я нашел. Она таки осталась лежать. Она не падает. Я, прикинь, раза 4 упал с круга там посреди. Иван сейчас на тебя свалится. Зовут еле могильный, зовут. Ну, да, ну, считаем.
לבד, זבי, עם הילדים האלה. תקשיבו מה היה, דימה סיפר לכם? הוא עושה כרוב, קורоче. מי שיש לו ביצים שיבוא לשם. אתם תראו מה הולך שם. לא, Dale, ¿dónde irá? Ay, quiero Ana. ¿Listo, pastor? Блин. ¿Ya quién? Это один телефон. Миланка с левой стороны, Димка посередине и Инна с другой стороны. Бля, Илане сейчас в жопу все зайдет, все, что только можно. Где Инна? למים, מסכנה שירדה. למה אבל? אני לא יצאתי מהדבר. היום וואו, איזה כיף זה קורה לך. משהו מדהים. Коля, я с Иланкой. Что? Снимешь нас? Да. Нет, прикольно, там скала красиво. Мария, la suerte, soy yo. כן. נפעלתי. Вон летят, летят. Я еще ни разу нормально не съехал, что не перевернуться. איך ההרגשה? מה כיף? אתה לא מקבל דרכון, אתה תקבל רק תעודת מעבר. לא אמרתי לו תעודת מעבר, אני צריך לעשות ויזה 12 יום. לתפוס אותו, מסכן. אתה אומר לי לא.
מסכימים, הם מרביצים לו. רוצים לדפוק. למה אבל? מה הם עושים בזה? כל הזמן אמרתי לכם, אל תשימו ככה, לא בסוף מגנים. תראי червячок болтается. червячок. מה נעשה? למה לא נלך עוד להסתובב על ה... את רוצה שגם לנו יצוקו? כן? זהו, זאת מה חסר. המצב רוח כבר נדפק. זאת חסר. לא נדפק שום דבר. כלום. טוליק, דפקו אותנו. מי זה? דפקו אותנו בתחת, גנבו כסף, אה? לא גנבו שום דבר. אנשים, והבוכטה של הכסף אנשים, היא חושבת ככה שגנבו, אבל כל הכסף במלון. אל תדאגו. אני אומר לך, הוא נמצא ב-50-50. אלוהים איתנו. Я знаю, что успокоит нас. Нас успокоит Джиби. ג'יבי, רק ג'יבי. רק ג'יבי ירגיע אותנו. רשק не могу раскусить. רק ג'יבי ירגיע אותנו. איפה ג'יבי? רק ג'יבי ירגיע אותנו. הכסף נמצא במקום, כולם יורדים אנחנו נעמוד שם לפושים. לוקחים, כולם עכשיו קופים. תשמע, אם כסף במלון, חורגים על הכסף שלך. הולך. מה זה הולך? הולך. מה אתה קונה לנו? קונה לכם שתייה, יושבים, שותים, טוב, אוכלים. סתם אני צוחק, אנחנו לא צריכים כלום, הלוואי שיהיה זה טוב, וכסף במלון. אבל 90% דפקו אותו. לא, 90% דפקו אותם. לא חשוב, דפקו אותו, אנחנו נצטרך להם. כסף במלון. אבל מה, זה יחזור להם. תאמין לי, כסף עם הטבלט. תאמין לי, אני אומר, בן אדם שגנב, סימן חסר לו, תן לו שיגנוב, תן לו לבריאות. לא חסר לו כלום. חסר לו, זיים בתחת. וואלה, משפחה חרא. בן אדם טוב, משפחה חרא. לא נורא, צריך לעשות. נקבל לטובה. תצלם אותנו אחרי שנדע את הבשורה. זה כואב. הנה הצורה, חושבת שגנבה כסף. היא רוצה הביתה. לי גנבו מעיל מה זה? סתם, לאן, זה לאן? כאב לי. נדפוק אותם כאילו בככה. מניאקים, אני בלי הולכת וזלין או עם מקלחת וזלין? ושמה מעיל, אני יוצאת מהמקלחת עם מעיל. זה הרגשה לא... עם וזלין או בלי וזלין? אבל תשמעי, בלי הכי לקחת טוב. את זה יותר מדי למה קשה. יותר כואב? ככה יהיה להם יותר אין כואב. טעם. כי זה נגנב בעצם. ליאנה כואב, משחקת אבל בגלידה. איזה גלידה, קולה. סליחה, זה קולה. סליחה. אני כל כך רציתי לשתות שפשוט לא יכלתי. אנחנו עשינו קצת בלאגן בשולחן. אכלנו כל הפיסטוקים שהיו. ושילמנו עליהם $50. בוא נשאל את שוקי את השאלה, מה הוא חושב על הארץ הזאת, ומה הוא חושב על האנשים שיש בארץ הזאת. כן, בבקשה. אנשים חרא. אנשים פה, כולם זונות. זה אחד. זה אחד. שתיים, כולם זונות. לא יודעים אנגלית. וכולם הם ציצים בחוץ. אנחנו מה זה אלופים. איכוטיני בתחת. עם חוטיני בדעת וציצים בחוץ. אמרנו זה תחת. 50 קילו. וכמה ציצים יש פה? תגיד להם כמה קשה ציצים. לספור. קשה לספור. קשה לספור, אה? נימה, מה אתה חושב על זה? חושב על זה שאין לנו מה לעשות פה בארץ הזאת. חוץ מלבוא, לדפוק אותם ולחזור. דפקו אותנו, פעם הבאה אנחנו נבוא נדפוק אותם. העולם הוא גלגל, הוא מסתובב. איך הטיול? הטיול הוא בסדר, אבל יש פה הרבה מניאקים. ונשאר לנו 3 ימים, ואנחנו 3 ימים אנחנו נתקום להם. אנחנו נראה להם מה זה. אנחנו נראה להם מה זה מאפיה ישראלית רוסית. הנה, מה את חושבת על הארץ? אני כבר אמרתי שכולם בני זונות. אבל אומרים אין ספרד... לי מה להגיד, אני מבואסת, עזבו אותי עכשיו. אבל אומרים פלמה דה מיורקה זה מקום טוב. מיורקה, אל תבואו לפה בכלל. למה? שלא יבואו למדינה שלנו. ידפקו אתכם כמו שדפקו אותנו, כולם שונאים פה ישראלים. לא שונאים ישראלים, אבל כולם נאצים גונבים פה, כסף. רק נאצים. יש פה, נכון, יש... מזדיינים בתחת. נכון, יש פה רק נאצים, הרבה גרמנים נאצים, ומדברים בגרמנית שזה בשבילי כמו נאצים. כן, בבקשה. מה? אלנה, צייה שלך על הארץ. מה את חושבת על הארץ? אני דווקא חושבת שמה זה כיף פה.
לא, ועושים הרבה חיים אנחנו, אבל חבל שביסו אותנו בגלל הקטע הזה. קטע יהיה טוב, אנחנו נקווה נחזור למלון. שהכל יהיה בסדר. נחזור למלון ונמצא כסף בכיס. נקווה שהכל יהיה טוב. הלוואי ששכחנו אותם במלון. ואם יבואו למדינת ישראל, אני אזיין אותם. חבל שזה ככה, חבל שאנשים כאלה הורסים לאנשים טובים מצב רוח. меня не снимай. יפה. דיאנה, מה את חושבת על הארץ? נתתי תשובה הכי נחמדה. אני חושבת שздесь все жулики. И нас направо и налево жухают. ספיק חיברו בבקשה. Вот. אבל מה, אני מרגישה פה שאני יודעת אנגלית חבל על הזמן. מדברת עם כולם אנגלית, וכולם עושים את עצמם כאילו שהם מבינים אותי, ואני עושה כאילו שאני מבינה אותם. אבל חוץ מזה, אנחנו מסתדרים יופי. אני יכול להגיד מילה בבקשה? כולם כבר במלון, מילה אחת. כולם כבר במלון משתגעים מאיתנו, רק אנחנו נכנסים, כולם מסתכלים עלינו עם עיניים כאלה. בטח, עד 5 בבוקר לעשות שם בלאגן. לא, כי במטבח, בארוחת בוקר, כשאנחנו אוכלים, אז אנשים מתורבתים לוקחים כל אחד צלחת ואוכל בעדינות, בשקט. אנחנו שולחן אחד, 14 צלחות, כולם ממולאות, הכל זרוק, זה ישראלים. אל תחשבי, אבל זה טוב, זה כיף. אבל אני גם למדתי שתי אנחנו מילים ישראלים. חדשים. שנייה, דימה, אני עובר עליך. כן. למדתי שתי מילות חדשות. אחטונדרחט. באנגלית הולכת ומשתפרת אצלי. אחטון פויה. חוץ מפאקינג מן, אני לא יודע כלום. זה מה שאני רוצה להגיד לכם. זה המסר שהוא מעביר. זה אמר שוקי. כשאני אגיד לך עוד מילים קללות, אז תעזור לי. אבל מה, אתמול הלכנו ברחוב, ראינו אחד בסטלה שוכב על הרצפה, לא רואה אף אחד, כאילו הוא שוכב במיטה ככה, על הזין שלו כל העולם, שוכב ככה על הכביש. על הכביש שוכב. מסטולים הולכים שפוכים, חבל על הזמן. כולם מסטולים שם. וואלה, תמיד חשבתי כולם מסטולים. הכי אנשים שיודעים לשתות זה רוסים. נראה לי גרמנים עוברים את הרוסים. לא, דווקא גרמנים לא יודעים לשתות, הם נופלים ישר. נופלים, הם שותים. גרמנים שותים בשפע של בירות. בגלל זה רוסים ניצחו אותם, ובגלל שהם לא יודעים לשתות, פוחדים מקור, חבל להם על הזמן. רוסים לא רואים אותם ממטר. אבל אם הם רוסים בישראל, אז חבל להם בכלל על הזמן. כי זה דם מעורב, הקוקטייל של ישראלי. רוסי מרוקאי. משפריץ עליהם חופשי. רוסי מרוקאי. בקיצור, חבל להם להתעסק איתנו. אבל... אני חושבת שייתנו לנו בסופו של דבר צו גירוש מהארץ הזאת. בגלל הבלאגן שעושים בלילה? בגלל שעושים הרבה בלאגן בכל מקום. התחלנו מהמטוס וגמרנו עם המלון. ונמשיך ועד שנגיע למדינת ישראל. אנחנו מדינה חזקה שלא עושים חשבון לאף אחד. אני יודעת למה. ונעשה מה שיש לנו בראש. אני יודעת, טוליק. אני יודעת למה יש לנו הרבה בעיות פה. זה בגלל שכשיצאנו מהבית, כל זה בגלל שיצאנו לבלות אתמול. וכבר יצאנו לשדה תעופה, אז טוליק שכח דרכונים, ואנחנו חזרנו. וצחקנו. А возвращаться нельзя, это плохая примета. И вот теперь нас грузят со всех сторон. וזהו. Мы опоздали. Лана хотела так сильно первый раз увидеть duty-free. Хотела побегать по магазинам. Осталось у нас 15 минут в duty-free. Бегали как сумасшедшие по этому duty-free. Не 15, а 45. Бегали сумасшедшие, как в этом... По duty-free. Самолет нам попал, что елки-палки, то же самое ощущение, как будто ты едешь в поезде, а не в самолете. Как будто ты на верхней полке едешь в поезде. Попался нам какой-то хрендель, блин, толстый, какой-то арабес, который кричал всю дорогу в Аллах Акбар. תנו לי פתק תלונה, אני אכתוב לכם תלונה. אני מקווה נתפוס אותה בחזרה. אחר כך דימה התיישב על מסטיק והרס את המכנסיים שהכי יפות אצלו בארון. אין יותר מכנסיים, אז אני הולך בלייב בתחתונים מחר, נכון? Не матерись.
בלי קללות בבקשה. אין בעיה. הלו. כן, בבקשה. אבל מה שאני רוצה להגיד, שאתמול, מה זה נהנינו? מושינה даже в חוטי נתפלבלי. זה היה משהו, מופע בלתי נשכח. כל המלון ירד למטה רק לראות את התחת של הגברים שלנו. חבר'ה, זה ראיתם לפני זה. תחת שלי לא ראו. ראו את כל התחת. Я хочу сделать маленькую паузу и спросить пару слов у нашего סלאמה שטח. אז תעצור בבקשה. אפשר להתחיל? Мы возвращаемся после маленькой паузы. Что вы нам скажете, молодой человек? Дело в том, что время прошло хорошо. Вчера, например, было совсем хорошо. Мы бегали в Хутине, так как говорили до этого. И выпили очень много таких вот вещей. Бутылок 5? Показывать нельзя. Бутылки 2-3, но не 5. И было хорошо. Мы продолжаем это дело. Я хочу выпить за вас, Бешурхем. За вас это за кого? שיהיה לנו שקט בישראל, שערפאת מניאק ימות, וימותו הקנאים, ובן לאדן ימות, וכולם ימותו. כל הערבים, מקום שלהם מתחת לאדמה. אני שותה על זה. וגם נאצי. Какие у вас планы на вечер сегодня? וואלה, הולכים לדיסקוטק. לזיין אתכם בדרך. הולכים לדיסקוטק לרקוד. מה אילנה אומרת על זה? את רוצה לרקוד היום בערב? מצטרפת לדעה של דיאנה. את מצטרפת. לרקוד, אבל לפני זה נלך לאכול את הגלידה חבר'ה, אני שלנו. חושב שצריכים... וואלה, יש פה מאכל, מה זה טעים? גלידה. מה זה טעימה של גלידה. גלידה באר שבע. לא באר שבע, אל תגזימו, גלידה ספרד. איזה טעימה, כולה תותים. ואנחנו עם שקט! ואינה פשוט שרופות על זה. אבל כמה יש לא, פה... רק את הגלידה הזאת לא צריך יותר כלום. אז אוקיי, היום תקבלו גלידה ואנחנו יוצאים לבלות. כן. אנחנו יוצאים לבלות. זה הנה. אנחנו יוצאים לבלות היום גם. אמא אמרה דברים לא יפים. עכשיו, צריך לנקות פה למה שלא יחשבו שאנחנו ישראלים. שלא יהרגו אותנו. מה אתה אומר על זה? אם כדאי לנקות פה בכלל. אז אני אעשה ככה שננקה עוד יותר. שידעו שאנחנו ישראלים, זה החותמת של מדינת ישראל. טוליק צריך לנקות. טוליק, אתה תמיד... טוליק הדואג והמארגן. כשאכלנו את הגוזים הוא עזב את זה מהרצפה. אז אמא כדאי. ואז אמא לוקח וזורק, אז הוא יושב כזה, מה, אתה עושה את זה בכוונה? יאללה, נראה לי שהתמונות שלנו כבר הגיעו. יאללה, בואו נזוז. חכו, שנזוז הביתה. Мы заканчиваем вот эту вот беседу. ביי! И я прощаюсь с вами. До следующей пятницы. До завтра, ребята. У нас на передаче... פולי צ'ודס. וסבתא מסכנה הזאתי ישבה וחשבה כל הדרך, חשבה עלינו שאנחנו מפגרים. וזאת אני. כן, זאת בענה. טוב, אז לא, אנחנו זה מסיימים את התוכנית הזה, וניפגש עוד כמה זמן. אומר לך, תתפוס חזק. זה לא יקרה, תתפוס! נראה אותך עושה סלטו. Дима, не так делают. Ты что, гонишь? Шуки, ахи мамхид לו. Прыгай ровно, не катайся на ней. Это тебе не Как он ноги делает, Шуки. גם זה כמו קרוסלה. טוליק קופץ הכי כיף. טוליק כמו קופיקו קופץ, מה קרה לכם? מגיע עד האיסטין. יא פחדן, שוקי, יא פחדן, פחדן.
הם שתו עכשיו, עכשיו... שוקי, אתה כמו בובה, איזה קשור אותה. תקפוץ למעלה חזק חזק ותתאפק. יאללה, טולה, תעשה משהו יפה. תלמיד שוקי. יאללה, תתאפק. הנה, תתאפק. יאללה, שוקי, עוד הפעם. נקלוט למצלמה. שוקי, תתהפך. רק דקה. שוקי המצחיק הזה. שוקי! טולה, תעשה משהו. שוקי, מה, אתה קופץ עם הראש שלך או מה? עם הרגליים? יאללה, דימקה, תעשה משהו יפה. Дима, как этот вот, как карапузик. Толь! טול, תעשה פרצוף. וזה התחת של דימה. יאללה, כולכם, שלושתכם תעשו ביחד משהו. זהו? טולי. Ты там такую рожу смешную сделал, что ли? Хавай размах. ככה חבר'ה, עכשיו ערב, אנחנו יושבים במלון, מה זה ערב? עכשיו נראה מה שעה עכשיו, הנה עכשיו, שעון מפה 12 בלילה. טוליק בקושי מדבר, תשמעו. בקושי קצת מדבר, כי חנקו אותי פה עם סיגריה, חבל על הזמן, אני לא יכולה לנשום. יופי. אנחנו פה, הנה, ראינו את זה, לא ראינו טוב. פספסת. פספסים, פספסנו.
עכשיו שתינו פה קצת ג'יבה, ראינו פה דבר יפה, בחור 89. חוטיני של שוקי, בוצה. שוקי מסטול, בהנתת איבד את החוטיני שלו. בוא למשרד, בוא למשרד. זאת אילנה, בוא לדיון, דולי, אתה מאחר זאת לדיון. אינה, אתה מאחר לדיון, בוא. זאת ביאנה. עכשיו אנחנו הולכים פה, Кто мне стал? Диана, это ты стояла Во. на моих? Да. В туфлях? זה ג'יבי, ופה אנחנו רואים עוד משהו חמוד. Она уже פוסטה. זה כבר דרק, זה מה ששתינו עכשיו תוך שעתיים שלוש. לא מפריע. אנחנו פה בקושי מדברת, יאללה, נו давайте, נו одевайтесь уже, נו מה קרה לכם? בקושי מדברת מה קרה לכם, בננות? קצת בירה, בננה צרפתי, זה דימה, לחיים. לחיינו. Ну идем одеваться или что? Я же должен тебя сразу спрашивать. Меня никто не просит. Можно мне представить... זה שוקי, הוא מתגלח, מתכונן לדיסקוטק. מה אתה מנסה לעשות בדיסקוטק, שוקי? שוקי, להוריד את כל העצבים שיש לי. למה יש לך עצבים? יש לי. על מי? מי? על ערפאת. למה אתה מתגלח? על ערפאת? למה שאני אשאר בלי זקן? מה זה למה? למה שאני אשאר בלי זקן? שכחתי איך מגרחים. שכחתי איך מגרחים. Толик, не надо. היום עוד יום אחד של טיולים. ביאנה עייפה. Где это мы находимся? На вагоне. Пошли, Толик. מאוד יפה פה, חבל הזמן. זה המקום גם יפה. Тут можно. אני אצלם ותתחיל... ראינו, זה מגעיל. זה מגעיל. זה מגעילה ברמה... למה לא הגענו לפה מזמן? זה אוטו, שוקי. איפה? טולה, אני רוצה שתביא לי במתנה או רכב כזה. אבל זה לא נכנס לארץ. צעצוע, בחיי, צעצוע. עם רכב כזה אני אדע... למה בארץ יש כמה כאלה? כאלו? אסור. יש קטנים, כן. חבל לך על הזמן.
שוק כזה קטן, כל מיני צעצועים, כל מיני שטויות עושים. Дима, ну буду потеряться, давай все вместе будем ходить. תראו משהו מגניב. כל הדברים האלה עשוי מחלקים של שעון. כל מיני חלקים של שעון. זה ממש יפה. זה הכביש שעולה למעלה, למעלה, למעלה. זה הרחוב. איזה רחוב מגניב. עולה למעלה. יש יותר מניאק שנותן דוח למישהו שחנה לא טוב. תראה בזה.
כתוב. בוא נלך שם, נראה מה עשית. והנה אנחנו נמצאים פה בספרד, ברחובות הצרים של הארץ. במדינת ישראל אין זה לנו כל מים כך יפה פה ומדהים. יש להם פה מים, איזה יופי. נכון שזה לא יפה. גרש את השטון. וואי, תראה איזה יופי. ספרים. זה כמו ספרים, ספרייה. ראית בפנים? בוא נצטלם. תראה, זה כמו ספרייה. Una compraste te l'has comprada tu, Joan, em volen per partir ja carregat. Vaig a cercar. Bé, tranquil. Hola. A €1. ומה זה כנופיה? А? Вот наша Танюшка. זו סבתא שנתנה לשוקי קצת לאכול. Взять его? Thank you. Ba. וואלה, באמת טעים. תראה מה זה שפל. זה שפל. אוי, פשוט ממש.
אני לא רוצה תעשי לו אחרי זה מלחמה? איפה כסף? איפה כסף? דרך אגב, מצאנו כסף. לא, אמרתי למצלמה. יש פה קרישים נראה לך? כן? זה לא שוקי יודע. כן, שוקי, דבר. מים ומלח. מה מים ומלח? אנחנו מדברים על הים. בסדר. עכשיו בא. נכון? אני מה זה שורף בגב? עכשיו התחיל להיות חם. עד שהגענו. אוי.
נקיים לאללה. מה זה נוף יפה, זה מה שמגניב. דבר כזה עוד לא הייתי בחיים, עוד לא ראיתי. Beautiful, beautiful. Very beautiful. זה אדון שוקי? תחייך. התייאשתי, אני רעב, ז'ואן. עוד מעט נאכל, עוד מעט נאכל. זה אינה? תחייכי. יש. וכל השאר חבר'ה. It is extremely beautiful. Yes. Yes, I do. Fucking revolution. Смотрите, какие здесь леса обалденные. באים אחרינו. מה זה באים? עד שעלינו לפה. יש פה כל מיני חיות. מה אתה שתין? נצא למותם משתין?